חלום לים התיכון, מחר בטלוויזיה החינוכית, ערוץ 23. הייתי אומרת שמטמורפוזיס זה השם הנכון אולי להגדיר לפחות את התהליך שעובר. שי זביב, שלום לך. שלום, שלום. שחקן יחיד במונודרמה שנקראת צדק צדק תרדוף, גם זכתה בציון לשבח. צדק תרדוף. צדק תרדוף. חשוב. נכון, אתה צודק, סליחה. הצדק הוא פה יחסי. אמרתי לעצמי שאני צריכה לזכור שזה צדק, ויצא לי צדק צדק. כוחו של הרגל. גם זכה בציון לשבח בתיאטרון נטו. 8 דמויות אתה משחק שם, נכון. וכל אחת מהן גם עוברת איזושהי מטמורפוזה, אז אפילו הייתי מגדירה יותר. ספר על מה זה צדק תרדוף. בכמה משפטים, מתנחל, מחלץ, מלח הארץ. חשוב להדגיש. מחלץ, צריך להגיד עובד עוסק בחילוץ במדבר יהודה. מגדל בן שמאלני לתפארת מדינת ישראל. שהוא יוצר את השמאלנות שלו כי הוא מקרב אותו לבדואים, הוא רוצה שהוא דווקא ילמד מהם את אהבת ארץ ישראל, אבל יוצא משהו אחר. משהו מתפקשש שם בדרך שהוא לא חשב עליו בכלל. הבן מתאהב בכל מה שנקרא המנטליות הערבית, בדואים, בהתחלה זה רק קסום ומופלא, לאט לאט זה מתחיל לקבל גוונים נוספים, גם בעקבות זה שהאב, בגלל הפחד שלו, שהבן שלו יידרדר לאהבת ערבים מוחלטת, שולח אותו למרכז ישיבת הרב, שם הדברים... שמור השם. כן, כמובן הכל סימבול, זה לא, שוב, אני לא בא פה שום נגד, זה הרעיון, אני גם אמרתי, זה סוג של משל חברתי. יותר כולל מזה. בואו נגמור עם העלילה, ואז הוא נקלע להפגנה בבילעין. ואז הוא הופך להיות אנרכיסט נגד הגדר, לדאבונו של אביו, הוא נהרג בטעות על ידי ערבי, שהוא היה חבר שלו באחת ההפגנות, בגלל הכיפה שעל ראשו, שהוא התעקש לחבוש אותה, גם שהוא המשיך, הוא היה בין הבודדים, מה שנקרא, והאב יוצא למסע נקמה. שנראה קטע? נראה קטע. יצחק לימד אותם. הוא מבין גדול בזיתים. הוא לא כמו כל הילדים האחרים, הוא רק רואה את החרצן ואת הצבע של הקליפה, וכבר הוא יכול לדעת את הטעם של הזית. אם הוא מתאים לכבישה או לאכילה, או לזמן או לשמן. וכמה ויכוחים היו לנו. אצלנו מכינים שמן מן הסג'ר אילה אל חג'ר, ככה, בלי לייבש. אבל יצחק חשב אחרת. חייבים לייבש את הזיתים, אבו סלימן, אחרת יש מים בשמן. אבל יצחק, ככה אני עושה, וככה אבא שלי עשה, וככה אבא של אבא שלי עשה, ותמיד השמן שלנו מצוין. אז בוא תנסה פעם אחת משהו אחר. טוב יא איבני, בשבילך ננסה. יוסף אבן שושן כתבה את המחזה הזה, שזה סוג של עקדת יצחק. כי גם אבא הוא אברהם, והבן הוא יצחק. יש פה הרבה משלים. ומסע הנקמה הוא גם נגד עצמו. סליחה? מסע הנקמה הוא למצוא את רוצח בנו, אבל נכון, גם רגשות אשמה שלו. נכון, כן. הוא מונע ברגשות אשמה. מה המסר? המסר מאוד פשוט, בגדול. המסר שאין נחמה בנקמה, קודם כל. זאת אומרת, אתה מתחיל מהסוף. אני מתחיל מהסוף, כן, כי אנחנו דיברנו גם עם הרבה אנשים, אבות שכולים, וכל אחד שרצחו לו מישהו רוצה להרוג. זה מאוד פשוט, כאילו, מבחינה דרמטית זה גם מנוע מאוד מאוד טוב, כאילו, השאלה מה אתה עושה עם זה, אנחנו כמובן מתייחסים לאיזשהו, כל הסכסוך גם, באיזשהו אופן הסכסוך נמצא בפנים, החברה שלנו נמצאת בפנים, החברה הפלסטינית נמצאת בפנים. יצא לך להציג גם לפלסטינים? לא, עוד לא. זה די חדש. יש איזו קרבה מאוד גדולה, בסך הכל, גם בקטע שאנחנו מראים, ביניהם לבינינו. הגבולות בעצם מטושטשים מאוד בין אנחנו והם. יפה מאוד. נכון, מאוד, מאוד. ורואים את זה גם בהצגה. ההצגה נורא מתעתעת, שזה חלק מכל הסיפור שלכן תפרנו את ההצגה. אתה יוצא בהצגה, הרבה תגובות ששמעתי, אתה כבר לא יודע אם אתה ימני או שמאלני. או אם אתה פלסטיני או בדואי או יהודי. בדיוק. אתה ימני או שמאלני? אני לא אומר. אז בכל זאת תספר על עצמך משהו, שי. אתה בעצמך עשית דרך, בעברת מטמורפוזות למיניהן. אני בא מבית דתי, אני קם משבעה, אתמול קמתי משבעה על אבי, אז יוצא מצב, צר לי, תנחומים. תודה רבה.
יצא ככה, הכל בסדר. אבל ההצגה חייבת להימשך. ההצגה חייבת להימשך, ואני משחק שם אבא שקול, עכשיו אני בן שקול, שלראשונה בחיי. אבא שלך ראה את ההצגה? לא, לצערי לא. הוא היה בבתי חולים בכל 8 חודשים האחרונים, אז לא יצא לו לראות. אתה ממשפחה דתית, וחזרת בשאלה ושוב בתשובה. כן, כן, לפני 13-12 שנה, במהלך עבודה על הצגה בהבימה, התחלנו תהליך, הצגה שנקרא מלחמת אחים. אני תמיד מתעסק בנושאים האלה, איכשהו נמשך בחבלי קסם לכל הסיפור הזה. שיחקתי את דמותו של יגאל עמיר שם. וזה החזיר אותך בתשובה, אתה יודע, זה מסקרן אותי. מפה התחלתי, כי התחלנו לחקור את היהדות שוב, זאת אומרת, הגעתי לנושא ממקום חדש, ממקום שלא הכרתי אותו. ומפה התחיל איזשהו תהליך שהתגלגל והתגלגל והתגלגל, ואני היום אדם יותר מאמין ממה שהייתי לפני 13 שנה. אשריך? כן. אבל אני קצת מבין את כל מה שנקרא יהדות, ולמדתי אותה, ובדרך קצת שונה ממה שאני שומע, ויש לי הרבה ויכוחים בנושא, מפה גם נכתבה הצגה. בגלל שאני מסתובב בקרב, לא רק כמובן שמאלנים, אני גם מסתובב עם ימנים, וחבריי הטובים הם גם מפה וגם משם. ואני קצת למדתי, הלימוד שלי הוא קצת אחר לגבי היהדות, ואני מבין קצת דברים אחרת. כמו למשל, ואני תלמידו נקרא באיזשהו אופן של ישעיהו ליבוביץ'. אני לא הייתי תלמידו הישיר, אבל מפה גם, אחרי מלחמת אחים, התחלתי, הרבה ספרים שלו התחלתי לקרוא בדרך להצגות. אז רק תסביר למה צדק תרדוף ולא צדק צדק? כי הצדק הוא בעיניו. זאת אומרת, הוא לא מצליח לראות את הצדק, כי הצדק, ולזה הצדק, הקריאה היא לצדק, צדק תרדוף, זאת אומרת שיש פה איזו קריאה ארוכה יותר, זאת אומרת שבוא נבחן באמת את המושג של הצדק. זאת אומרת, צדק תרדוף זה סכין. זאת אומרת, הוא חותך... שיש ערך מוחלט של צדק, ואתה אומר, בוא נבדוק מה זה בכלל. בגלל זה הקריאה היא פעמיים, כי הדבר מורכב. שי זביב, בהצלחה. תודה רבה. תודה שבאת. שלום. תודה גם לכם. הילה גפן מחליטה לשים קץ לחייה. וביום שבו היא מחליטה לעשות זאת, מגיע מכתב מסתורי. והמכתב הזה משנה את ההחלטה שלה.